הנה יש עוד תיקון כללי המיוחד לפגם לשון הרע, והוא לימוד התורה כמו שאמרו בערכין דף טוב עמוד ב'. אמר רבי חמא בר חנינא, מה תקנתם של מספרי לשון הרע? אם תלמיד חכם הוא, יעסוק בתורה, שנאמר משלי טוב ד', מרפא לשון עץ חיים, ואין עץ חיים אלא תורה, שנאמר שם ג' י"ח, עץ חיים היא למחזיקים בה. ומה דאמר הפסוק בלשון עץ חיים? משום דהמוות והחיים ביד הלשון. חזק וברוך, יום נעים.